המקום אצלי מהמם, אבל משום מקום היא עצרה ואמרה, רגע, המקום הזה לא טוב בשבילך, הוא חוסם אותך, חוסם לך פרנסה. שמי טטיאנה ויש לי קליניקה, ולאחרונה לפני חצי שנה אני עברתי למשרד יותר גדול, לקחתי ממש מקום יפה, ואיכשהו אלוהים רצה שאני אכיר את מור. מור היא חברה של בת שלי. אז בקיצור, בת שלי הזמינה אותה אליי לקליניקה, והבחורה הזאת הגיעה אליי, את חייבת לעוף מפה. אני הייתי בשוק, אני התחייבתי לשנתיים, זה עלה לי המון כסף, ורק עברתי לפני מספר חודשים, אמרתי לו, מה אני עושה, לאן אני הולכת, איך, זה בלתי. אבל מה, באותו רגע, זה היה מה זה מדויק. כשהיא הגיעה אליי ואמרה שאני צריכה ללכת משם, אני כן הבנתי שזה לא מקום בשבילי. כי אני כבר הייתי במצב דקה מלפני לקרוץ מעזריאלי. חצי שנה לא הכנסתי שקל. כל מה שנכנס יוצא, יוצא. נכנסתי לחובות, גם מלחמה. בקיצור, עובדת מהבוקר עד הלילה, עובדת קשה, אבל אין פרנסה. אני לא מתקדמת לשום מקום, אני נכנסת לברוך יותר מיום. כמובן, הבאתי את מור, אמרתי, בואי תסתכלי, אם זה מה שראית, זה מה שכתוב לי. היא אמרה לי, כן, זה המקום. אז עכשיו אני במעבר, מתרגשת, מתארגנת, ואני אעדכן אתכם בהמשך על המקום וכל מה שהולך לקרות. אבל אני כבר מרגישה הרבה יותר טוב, אני מבינה שאני עושה צעדים נכונים, ככה בורא עולם רוצה, ככה המלאכים שלי מלווים אותי, ובזכות מור אני אצליח, אני מאמינה בזה. הבחורה הזאת זה משהו, זה פשוט, אין לי מה להגיד. מאז שהכרתי אותה, אני הרגשתי שהחיים שלי משתנים לטובה, זה פשוט מלאך, אני לא יודעת להסביר. אבל כל דבר עכשיו, כל צעד שאני רוצה לעשות בחיים, אני מתייעצת איתה.